כי כשאתה לוקח את דמרקר, דמרקר דוחף אישוס, ולא פלא שביום האישה הבינלאומי, ואני מציע לכם, כי זה אחד התרגילים לעשות, תסתכלו, יש פרסום כמה, איזה נשים הופיעו הכי הרבה בתקשורת. והן מדורגות. תסתכלו לא רק איך הן מדורגות, אלא איפה מופיעה כל אישה. ותגלו שנשים מסוימות מופיעות בכלי תקשורת ספציפי ללא שיעור לכל דבר אחר, לדוגמה, שלי יחימוביץ' בדמרקר, או עינת וילף, לשעבר חברת כנסת, רק בדמרקר. ואתה שואל, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שעינת וילף לא הופיעה אף פעם, לא אצלך, לא אצלך, אבל היא כן הופיעה 24 פעמים בדמרקר?